מהם השלבים שלאחר המוות על פי הקבלה? נאמר בקצרה, כשאדם נפטר, כתוב שמנהג ירושלים שהבנים לא מלווים את הנפטר לבית הקברות, רק הבנות. זה קשור לעניין של זרע לבטלה, פעם הסברנו יותר למה זה כך. יש מקומות שלא מקפידים על כך. טוב, נאמר בקצרה מה ההסבר של העניין. בזרע לבטלה נוצרים כמין משחיתים של אותם נשמות שהיו צריכות לבוא לעולם, ועל ידי כך הם לא באו לעולם. אז זה כמו נשמות בלי גוף, והן כועסות על מי שהביא אותם לעולם ולא מפרנס אותם. הרי הוא הביא אותם, אז יש להם הקפדה עליו. כל זמן שהוא בתוך הגוף הם לא יכולים לפגוע בו, כי הוא עדיין בעולם, אז הוא נתון להשגחה מסוג אחר. כשהוא יוצא מהגוף, הוא רק נשמה בלי גוף, כעת הוא מתקרב לעולם האמת. אז כל אותם נשמות באות וטובעות ממנו, דורשות ממנו. לכן, מנהג ירושלים על פי הקבלה, שמכריזים בלוויה, כל הבנים לא ילכו אחר מיטת הנפטר. אז הם נמצאים רק במקום של ההספדים וכו', אבל כשהמיטה יוצאת, הבנים נשארים, לא הולכים לבית הקברות. כי ההכרזה הזו, שכל יוצאי חלציו לא ילכו אחר מיטתו, מחייבת גם את אותם נשמות של הזרע לבטלה שלא ילכו אחר מיטתו. כמו שהבנים הפיזיים לא הולכים אחריו, גם הבנים האלה לא הולכים אחריו, אז יש לו מנוחה מהם בזמן הזה עד שיגיע לבית דין של מעלה. זה לא חובה, אבל כך נוהגים על פי הקבלה. לאחר מכן, כשמגיע לבית דין של מעלה, יש תיאור בספר הזוהר, והיום יש גם עדויות, אני מניח שהציבור מכיר, של אותם שחזרו לחיים ממוות קליני, שקרובי משפחה באים לקבל את פניהם, מראים לאדם מה הוא עשה כל ימי חייו, הוא רואה את זה ממש בסרט, מלבד דברים שעשה עליהם תשובה, אז הם נמחקים. דרך אגב, כמה פעמים שאלו אותי, איך יכול להיות שנוצרים מדברים שהם רואים במוות קליני אור שמדבר איתם, והם רואים אומרים שהם ראו את ישו, והמוסלמים אומרים שראו את מוחמד. איך כל זה מסתדר עם האמת? אז מה האמת? כל אחד רואה אמת אחרת? אבל התשובה פשוטה. נשאל אפילו בעם ישראל, כשהרב כדורי זכר צדיק לברכה נפטר, או אדם פשוט שנפטר, שני אנשים נפטרו, הרב כדורי ואדם פשוט, מגיעים שניהם לעולם האמת, שניהם רואים את האור שמדבר איתם, אבל שניהם רואים אותו דבר? ודאי שלא. כל אחד רואה בהתאם לקיבולת שלו. מי שיש לו כלי רוחני אדיר, אז הוא מקבל אור בעוצמה. מי שמצומצם, אם שניהם יחזרו לחיים ממוות קליני, שניהם יגידו ראינו אור. אבל הם משתמשים באותה מילה לעניין שונה לחלוטין. מה שזה הכיל וזה הכיל, זה שני עולמות, אבל הם משתמשים במילה אור. על אותו משקל, קצת עם הבדל, כשנוצרי מת וחוזר לעולם, הוא יודע שהוא חווה חוויה מיוחדת, הוא ראה איזה אור. הוא מפרש את זה, ראיתי את ישו. לפי המושגים שלו בעולם, מה שהוא רואה, הוא מפרש. מי שמוסלמי, הוא מפרש, אבל זו כבר פרשנות שלו. מצד האמת, יש אל אחד, אין הרבה אלוהויות, אין דתות שונות. יש דת אחת, אלוקים נתן לכל האנושות תורה דרך עם ישראל. בתורה הזו הוא כותב שלעם ישראל יש תרי"ג מצוות, לגויים יש שבע מצוות, ואין דתות נוספות. אם יבוא מוסלמי או נוצרי לעולם הבא ויגיד שהוא קיבל רוצה שכר על כך שהוא קיים מצוות שישו אמר לו, שמוחמד אמר לו, מנקודת מבט יהודית זה לא תופס בכלל. על פי התורה שלנו, מוסלמי מותר לו לאכול גם חזיר, כי הוא לא יהודי, הוא גוי. זה שמוחמד אמר לו, הוא לקח מהיהדות. אבל גוי על פי התורה יכול לאכול חזיר, יכול לשתות יין. מוחמד אסר עליהם לשתות יין. אבל על פי התורה שלנו, כל מי שלא יהודי יכול לאכול נבלות וטרפות, כי הוא לא יהודי, רק אם הוא מתגייר. לכן לא ייתכן שכל אחד יראה עניין אחר בעולם האמת. הפרשנות שניתנת אחרי שהם חוזרים לעולם היא פרשנות כל אחד לפי עולם המושגים שלו.